טוב, אז בתקופת הקורונה, שכולנו בבית, חשבנו ככה לעשות איתכם איזה משחק קטן בבית, מה שבעצם יוצר במקום לצאת מהבית ולשתות את הקוקטייל, בעצם תכינו את הקוקטייל אצלכם בבית. בעזרת חברת אליט, שאנחנו בעצם ככה עושים את השיתוף פעולה, אני ניצן שדה, אני ברמנית מהאימפריה, יש לנו את שתי קפסולות החדשות של קפה אליט, שאחת מהן זה הלונגו, אוקיי? שבעצם מותאמת יותר לקפה שהוא אמריקנו, אספרסו, עם קרח, או כל מה שאתם אוהבים בעצם לעשות, זה מצוין. והקפסולה השנייה שלנו זה הקפסולה של הבוסט, שהיא קצת יותר חזקה, טעמים קצת יותר ישראלים, כמו שאנחנו אוהבים, לקום בבוקר ולקבל פיצוץ לפנים, ולהתחיל את היום שלנו כמה שיותר פרש. אז זה בעצם עד לפה ככה מה שקורה. במקום באמת אנחנו עכשיו כל כך הרבה חוקים יש לנו לא לצאת מהבית ומהמטר ולא לעשות את ליל הסדר ביחד וכל מיני דברים כאלה, כל ההכתבות שקורות עכשיו, בעצם מה שאנחנו מנסים לעשות זה להביא את היציאה אליכם הביתה. חוץ ממרכיב אחד שתצטרכו להכין, בעצם כל המרכיבים האלה ניתנים לקנייה, או בעצם שיש לכם אותם כבר בתוך הבית. הדבר הראשון שאנחנו נכין זה בעצם את המי סוכר. מי סוכר עובדים אחד לאחד, זאת אומרת אחד לאחד, מים וסוכר. מה שנצטרך לעשות זה פשוט לבחוש את זה על האש בצורה כזאת שאנחנו נוכל בעצם לקבל מרקם אחיד ושכל הסוכר ימס. זה בעצם מה שאנחנו צריכים לעשות בשביל להכין את עצמנו מראש לכל הדבר הזה. חוץ מזה, כל המוצרים שנשתמש בהם היום זה דברים שאתם יכולים או להשיג בקולבו הקרוב לביתכם עד 100 מטר כמובן. או בעצם לרכוש בכל מקום, ואת מי הסוכר אנחנו נכין בעצם בעצמנו, שכמו שאמרנו, סופר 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 פשוט. רק לשים אחד לאחד מים וסוכר, לשים על הגז, להרבב, לבחוש, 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 שבעצם אנחנו, כל הסוכר נמס לנו בתוך המים, ואז אנחנו יכולים להתחיל לעבוד. אנחנו נעבוד פה עם משקאות שהן לא בהכרח, כלומר נעבוד עם וודקה שהיא לא בהכרח, קשירה לפסח, אבל אפשר למצוא וודקה כשהיא קשירה לפסח כמעט בכל מקום. הרום שנעבוד איתו באחד מהקוקטיילים קשר לפסח, ובעצם לאוהבי הוויסקי שבינינו, הקוקטיילים הרום שאנחנו כבר נגיע אליו, נוכל להחליף אותו גם בוויסקי. כל וויסקי שתבחרו, שיהיה כאילו קצת יותר מתקתק, עמוק בטעמים שלו, זה יכול לעבוד נהדר בשני המקרים. אני קצת מתרגשת, אני מצטער, פשוט אני לא רגילה לעמוד מול המצלמה, וזה קצת מוציא ממני את הצד הרגיש שלי, נראה לי. Alright. Okay. טוב, אז בעצם הקוקטייל הראשון שנתחיל איתו לקוקטייל קלאסי, שנקרא אספרסו מרטיני, אתם יכולים למצוא אותו בכל בר שמגיש קוקטיילים קלאסיים. בעצם מה שהוא מרכיב זה 45 מיליליטר של וודקה. כמובן שכמו שאמרתי קודם, הוודקה הזאת שאני משתמשת בספציפית היא לא קשרה לפסח, אבל כל וודקה אחרת יכולה לעבוד עם זה מצוין. זה 45 מיל, תרשמו לפניכם. המרכיב הבא שאני אשתמש בו זה ליקר קפה. כל ליקר קפה שיש לכם הבית גם יכול לעבוד מצוין אם זה לא חייב איזושהי פירמה מסוימת, וממנו אני אשים 30 מיליליטר. חשוב לציין שהקפסולות בעצם מתאימות לכל מכונת נספרסו שיש לכם בבית. אז אני אלך להכין את האספרסו שנייה, חכו לי פה. פשוט שוט של אספרסו, שופכת פנימה. אם אין לכם שייקר בבית, אתם יכולים פשוט לערבב את זה, או טיפה לנער את זה בתוך צנצנת, לא חייבים את האינסטרומנטים שאני משתמשת בהם פה. כל מה שנשאר לי כרגע זה לשקשק את הקוקטייל. לקוקטייל הספציפי הזה, אספרסו מרטיני, כמו שאמרתי ואני אחזור, 45 מיליליטר של וודקה, 30 מיליליטר של ליקר קפה, ושוט של אספרסו קצר. לזה בעצם השתמשתי בבוסט,
קפסולה שקצת יותר חזקה, אגרסיבית, יש לה ארומות מאוד מאוד טובות, מאוד מזכירה ככה את הקפה הישראלי, כמו שכולנו אוהבים, קפה אליט. וקלאסיקה כשם יין, אנחנו נשתמש בכל כוס שיש לכם ככה בשביל האווירה, עם קצת כוס יין, כוס עם רגל, כוס מרטיני, מה שתבחרו. וזה הקוקטייל הראשון שלנו. טעים. את הקוקטייל השני, בעצם מה שאנחנו נעשה, זה מי שפחות אוהב אלכוהול, אנשים בהיריון מבינינו, אנשים שצריכים לנהוג הביתה ובא להם משהו קצת יותר מעניין עם הקפה שיש להם בבית, אנחנו בעצם ניקח כוס שהיא גבוהה, נשתמש הפעם בקפסולות, לדרינקים שהם קצת יותר ארוכים, כמו שאמרנו קודם, בלונגו. בעצם כל מה שאני עושה זה מכניסה את הקפסולה למכונה, לוחצת שיצא לי שוט יפה וארוך, אוקיי? ואני אוסיף לזה בסוף את הטוניק, בשביל לתת לזה איזשהו טוויסט שהוא קצת יותר מזכיר לנו קוקטייל, משהו קצת יותר מבעבע ומרענן, בעצם סוג של שינוי לקפה של הבוקר. אחרי שמזגתי את השוט של האספרסו, אני אוסיף טיפה קרח ואת הטוניק. גם לא משנה באמת איזה פירמה אנחנו משתמשים בטוניק, טוניק הוא טוניק, ברגע שהוא ייתן לנו את האקסטרה שלו זה יהיה לנו מהמם. לימון בשביל הטוויסט. מצצס קטן. ומכניסה לתוך הדרינק. Cheers. בעצם הקוקטייל האחרון שלנו, אנחנו גם נשתמש בלונגו. זה סוג של old fashion שבעצם ייצרנו עם שוט ארוך של הלונגו, כמו שהשתמשנו בקוקטייל הקודם, שהוא כמובן ללא אלכוהול. טיפה מי סוכר, קליפת לימון, וכמו שאמרתי קודם, לאוהבי הוויסקי. כשתמשו בוויסקי, אני פה משתמשת ברום כהה, קורום כהה ומיושן, זאת אומרת, רום שיש לו טעמים מאוד עמוקים, ככה גם אנחנו עושה את ההשוואה הזאת עם הוויסקי. וויסקי שהוא טיפה יותר מתקתק, טיפה יותר עמוק בטעמים שלו, גם מיושן יכול לתת איזה טוויסט מגניב, זה מה שאנחנו ממליצים. אז מה שאני עושה זה בעצם, לוקחת את הרום שיש לי, שם ממנו 60 מיליליטר, חוזרת למכונת האספרסו שלי. ומורידה שוט ארוך של הלונגו. לכל הדבר הנפלא הזה, אני בעצם אוסיף דש קטן של סוכר, מה זה ממש? נגיונת. רק כדי שישטח את האלכוהול מעט. האספרסו שלי מוכן. כל מה שנשאר לי זה להרבב. אפשר להרבב משהו כמו, אני קצת OCD, אני סופרת 36 סיבובים, אבל אתם יכולים לעשות מה שבא לכם, יש לנו כל כך הרבה חוקים, סבורות פחות בבית מתפרע. Thank you.
קצת קרח בכוס. איזה צבע. יאללה. ועל מנת להכניס לזה קצת מהפרשיות. לימון. צ'יוס. גם אנחנו לא קמים ממש בבוקר בקורונה, אנחנו קמים בצהריים, קפה זה תמיד טוב, אז למה לא? כמו שאמרתי, אנחנו בתקופה כזאת מבלבלת. אני הייתי ממליצה לכם פשוט לקחת איזשהו נושא, או איזשהו משהו שמעניין אתכם. אם אני עניינתי אתכם, מה טוב? הכי פשוט בעולם זה להכין את הקוקטיילים האלה בבית. באמת, לקחת את במקום להישאב לה לצאת החוצה מהבית, מה שאנחנו בכל מקרה לא יכולים לעשות, אז בואו נכניס את החוץ פנימה, בואו נכניס את מה שאנחנו אוהבים כל כך לעשות, שאנחנו אוהבים לצאת ולבלות ולשתות ולאכול טוב, וסתם ללכת לטיול בפארק עם הכלב, או עם חבר טוב שלנו, או עם הבן זוג או הבת זוג שלנו, או סתם לשבת לראות שקיעה בים עם חברים, זה דברים שאנחנו כרגע לא יכולים לעשות, אבל אנחנו כן יכולים באיזשהו מקום לקחת את מה שאנחנו כן יכולים ולעשות ממנו איזשהו כיף לעצמנו, זאת אומרת שאנחנו נרגיש בתוך עצמנו הרבה יותר טוב והרבה יותר חיים, בוא נגיד את זה ככה. אז תודה רבה רבה לכם. ביי ביי.